תשובות במשחק משדר יהודה סנפירי. עברה לפקר, עושה סיוע מצוין, התקפה, עכשיו הזדמנות טובה. ויעשו היה במקום, הוא לוקח הרבה סיכונים ומרחיק לקרן. טל בראל עם כדור הקרן. הזדמנות טובה ואז... כובש השער, ירון בן דוב. 14 דקות מהפתיחה, אנחנו עם כדור קרדור. הכדור מורחק, הכדור מגיע לירון בן דוב. והוא בביטה אדירה מכניע את מיקי דהרי. וזאת השופטת מאיה בוצר, בת 17, הופעה ראשונה בליג. אורן מוחרר, זה תרגיל יפה על קרגיל. נתי בן דיין, והכדור הזה בפנים. שער, נתי בן דיין. דקה 49, אורן מוחרר, המסוכן שבחלוצים של קרגיל. כדור למרכז, נתי בן דיין מוסר עצמו לבד מול בלדר. אחת אחת. מייקל יפה, עדיין יפה, עכשיו כדור טוב מאוד שלו. וזינוק עמית של בלדז ועוד אחד, והוא מצליח לעצור את הכדור הזה של סטולפר. תיזנתי. עדיין תיזנתי עם הכדור. יותר מדי כפר סבאים ירדו להגנה, אבל אין ספק שהם מצליחים בינתיים לעצור את ההתקפה הזאת. ועכשיו יכול להיות כרטיס אדום, ואכן כן. תיזנתי, קיבל כבר צהוב אחד, עכשיו מאוד מתוסכל, אבל בהחלט מגיע לו. יומקין עבר אותו, תיזנתי בעט בסיבוב חד, ישר ברגליים של יומקין, ממש קצר אותו לדשא, אין ספק, כרטיס אדום שמגיע לדוד תיזנתי. כן, אבי, הפועל כפר סבא עושה את שלה בעצם במשחק הזה, אבל מכבי נתניה, אין הרזבת עד עכשיו.